עמדנו להכיר מהי פונקציית הקוסינוס, נסתכל היום על תכונות של פונקציית הקוסינוס, מחזוריות וזוגיות. נתחיל כמובן עם איזושהי תזכורת לגבי מה זה קוסינוס, ומיד אחרי זה נטפל בשתי התכונות של מחזוריות וזוגיות. קוסינוס, להזכיר לכם, אנחנו סביב מעגל יחידה, נקודת הקצה של הרדיוס מגיעה לשתי קורדינטות. הקורדינט הראשונה היא הקוסינוס של הזווית, הקורדינט השנייה היא הסינוס של הזווית. זה הקוסינוס. ראינו את כל הערכים האפשריים שיש לנו סביב מעגל היחידה, ערכים של אה, אה, זוויות מוכרות וידועות, וגם ראינו איך נראה הגרף של קוסינוס. נראה מאוד סימטרי, מאוד עגול, מאוד חלק, מאוד יפה, זה הקוסינוס. בואו נראה מה אנחנו יכולים לדבר עליו, וכרגע נתחיל עם מחזוריות. למה יש בעצם מחזוריות? מחזוריות מכיוון שהרדיוס שמגיע לאיזושהי נקודה כלשהי, ועוצר שם, אם נוסיף מעגל שלם, הרדיוס יגיע בדיוק לאותה נקודה, ושיעור ה-X יהיה אותו שיעור X, כלומר הקוסינוס יהיה אותו קוסינוס. ולכן אם אני מוסיף סיבוב שלם, אני מקבל אותו קוסינוס. אם אני מוסיף שני סיבובים, אני מקבל אותו קוסינוס. אם אני מוריד סיבוב שלם, גם אני מקבל אותו קוסינוס. באופן כללי, אנחנו יכולים להגיד שאם אני מוסיף K סיבובים שלמים, אם אני מוסיף k סיבובים שלמים, הקוסינוס של מה שאני מקבל, או הקוסינוס של מה שהיה במקור, זה אותו קוסינוס. זה הדרך שבה אנחנו מייצגים את המחזוריות של קוסינוס, שהיא בדיוק אותה דרך שככה הצגנו את המחזוריות של סינוס. מה קורה כאשר k הוא שלילי? מה המשמעות של זה? k שלילי, אני מזכיר לכם, זה אומר שהזווית שלנו הולכת עם כיוון השעון, בכיוון השלילי, ואז זה אומר שהוספתי, או החסרתי, מספר שלם של uh, סיבובים מהזווית המקורית. אז זאת זאתי המחזוריות, סיבובים שלמים עם כיוון השעון. איך זה נראה? איך המחזוריות הזאת נראית על הגרף של הקוסינוס? אז נגיד שניקח לעצמנו את הנקודה D. הנקודה D נראית לי הקוסינוס של 45 מעלות. אם אני אוסיף בדיוק, בדיוק, 360 מעלות, בדיוק סיבוב שלם, אני מגיע לנקודה E, למקטע שם. וכל המקטע הזה, כל המקטע הזה שיש לנו בין D לבין E חוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם כל 360 מעלות. חוזר לכיוון ימין, חוזר לכיוון שמאל, אבל הוא חוזר לעצמו. זאת הדרך שבה המחזוריות באה לידי ביטוי על הגרף. עכשיו מה קורה עם הזוגיות? למה אנחנו מדברים על כך שפונקציה קוסנוסי אה, זוגית? המשמעות של זוגיות היא מה קורה כאשר אני לוקח זווית ואת הזווית הנגדית לה. בואו נסתכל פה, יש לי זווית אלפא הירוקה או הזווית הנגדית למינוס אלפא הכתומה. בשני המקרים המחוג, הרדיוס שנעצר באלפא או במינוס אלפא, נקודת הקצה b ונקודת הקצה c, ה-x שלהם הוא אותו x, כלומר הקוסינוס הוא אותו קוסינוס. יוצא שקוסינוס של הזווית הירוקה אלפא וקוסינוס של הזווית הכתומה מינוס אלפא, הקוסינוס הוא אותו קוסינוס וזאת בעצם הדרך להביע זוגיות של פונקציה. האם זה היה קורה גם אילו הייתי לוקח זוויות ברביעי השלישי וברביעי הרביעי? כן. גם אם אני לוקח זווית אלפא גדולה מ-90 מעלות או זווית מינוס אלפא קטנה ממינוס 90 מעלות הנקודות הרלוונטיות b וc בדיוק זו מעל זו ולכן הקוסינוס של שתיהן אותו קוסינוס. איך הזוגיות באה לידי ביטוי אה, על הגרף? באופן כללי על כל פונקציה שהיא. זאת יכולה להיות פרבולה, פרבולה הפוכה, זאת יכולה להיות סתם פונקציה אחרת. כל פונקציה שהיא זוגית אנחנו רואים שיש לה תכונה של סימטריה. כאילו ציר ה-y הוא ציר של מראה. ומה שיש בצד ימין, יש אותו דבר בצד שמאל. כל הפונקציות הזוגיות הן כאלה, וכך גם קורה בכל מה שנוגע לפונקציית הקוסינוס. אנחנו כבר יודעים שלזווית אלפא ולזווית מינוס אלפא יש אותו ערך של קוסינוס, ולכן מתקבל גרף כזה, שבו כמו שאנחנו רואים פה, גם 45 מעלות וגם מינוס 45 מעלות, שניהם מקבלים את אותו ערך. הדבר הזה נכון ל-45 מעלות, אבל נכון באותה מידה לכל זווית אלפא אחרת, ולכן הפונקציה קוסנוס היא פונקציה זוגית. נסכם, ראינו את המחזוריות על הגרף של הפונקציה, ראינו את הסימטריה, מה שלא ראינו, וזה נראה לי קצת ריק פה, תחומי החיוביות, השליליות ותחומי העלייה והירידה. את הקטע הזה אני חושב שכדאי להפיל עליכם. קחו לעצמכם, את דף העבודה שיש פה, תשבו עליו, תכינו אותו ותראו מזה שאפשר ללמוד יפה מאוד מהם תחומי עלייה, מהם תחומי הירידה, מהם תחומי החיוביות, מהם תחומי השליליות של הקוסמוס. בהצלחה. תודה ולהתראות.